אני אוהב את ירושלים. ירושלים נורא מיוחדת בעיניי. אחד הדברים שבאמת מיוחד, הניגודיות, כי מצד אחד היא עתיקה נורא, בת 5,000 שנה, אחת מהערים הכי עתיקות בעולם, מצד שני, כמו הערים הכי מתקדמות בעולם, יש רכבת קלה ואלימות נגד שחורים. כל מה שצריך כדי... אני עזבתי, אגב, את ירושלים. התגרתי פה ועזבתי. מגיע לי, מגיע לי. אבל אני מגיע עדיין הרבה. זהו, אז עזבתי את ירושלים. זה לא קל לעזוב את ירושלים. בתכלס זאת עיר מאוד מקבלת. יש באמת, יש פה הכל. כאילו, אתה רוצה לצעוק על אנשים ברחוב, סבבה. לך לבן יהודה. אתה רוצה לדבר עם קיר, לך לכותל. אתה רוצה למרוח על עצמך דם זברות בעירום כמחאה על ההפרדה בין השחור ללבן במציאות שבה כולנו חיות נכחדות? לך לחזותי. מקבלים פה הכל, יש כאן הכל. יש כאן צעירים ומבוגרים וימנים ושמאלנים ודתיים וחילונים, שלושה. וברגע שאתה אומר שעזבת את ירושלים, כולם נהיים מירי רגב. יא בוגד! יא זבל, לך, יא אפס, תלך, איך, חשבנו שאתה משלנו, לך, חתיכה, לך לתל אביב, חתיכה, גייס חמישי, בוגד, יא זבל. רק עברתי דירה, כן? זה כל מה שעשיתי, וזו תגובה קצת קיצונית מתושבים של עיר שבכל 10 מטרים מרובעים שלה יש 2 שלטים לתל אביב. לא, העיר הזאת ארוחה, מכל מקום. העיר ארוחה למישהו שיקבל את כיף של איך מגיעים לתל אביב עכשיו? איך אני מגיע עכשיו? מכאן אני רוצה להגיע. איך אני מגיע? מכאן לתל אביב. אוקיי, נשאל, סליחה. סליחה, לפעמים זה עולה לי ואני מצטער. פשוט, אוקיי, אני רגוע, אני... זה כחול, זה בולט, אז זה סבבה. אז זה, האמת, כן. אבל זה, התגובות האלה הן בגלל ש... שלום, טוב שבאת. התגובות האלה הן בגלל שירושלמים, זה בגלל שעברתי לתל אביב, וירושלמים יש להם חשבון עם תל אביב. אלו, הם שונים. כל ירושלמי יודע בדיוק מה הסיבות שהוא לא גר בתל אביב. חם שם, לח, אין חומוס, אין מורכבות, הכל שטחי שם, יש ים, אפשר לטבוע, הכל חיצוניות, וחם, ולח, ואין חומוס, ואנשים קרים, אין יחד, אין חומוס, חם, לח, וזה הקרב הכי חד צדדי בעולם. אתה שואל מישהו מתל אביב, למה אתה לא גר בירושלים? הוא אומר, למה שאני אגור בירושלים? אנשים גרים בירושלים? מגניב! אחלה חומוס. אבל האמת, אני לא גר בתל אביב. עברתי ליפו, שזה מכון גמילה מירושלים בדרך לתל אביב. פשוט משנים לך את המינונים, כאילו מגבירים ערבים, מנמיכים חרדים, שמים לך תחליף היפסטרים במקום אנשים מנחלאות עם סנדלים וגרביים. וזה סבבה, כן. תראו, אני, האמת שלי באופן אישי קצת, קצת כבד בירושלים. זה אישי, לגמרי. אולי כי אני דתל"ש, כאילו הייתי דתי, הפסקתי עם זה. היום הדת היא כמו משפחה בשבילי. נפגשים בחגים, ולא כיף. ואלוהים מאוד נוכח בעיר הזאת. הוא מאוד נוכח, הוא גר פה, כאילו... שני הבתים הקודמים שלו היו בעיר העתיקה. ואז כשהרסו, הוא עבר לקריית יובל. ופעם אחרונה שאלוהים היה בתל אביב, כל בו שלום היה המגדל הכי גבוה במזרח התיכון. ובגלל זה, נגיד, בגלל זה כל הגייז מתחבאים ממנו בתל אביב, כי הוא לא מגיע. בירושלים יש פחות, בגלל העיר. אתם, באמת אני אומר, אתם יודעים, עד לא מזמן, גן העצמאות היה מקום מפגש להומוסקסואלים, לפי ויקיפדיה, ועוד כמה היסטוריונים חשובים. ואז העירייה החליטה להילחם בזה, באמת, כי אם הם ייפגשו, הם עוד יכולים להתרבות. והם הורידו את כל הצמחייה של גן העצמאות. כי ידוע שההומואים מתים בלי פוטוסינתזה. וזה לא עזר, ההומואים הביאו עציצים קטנים מהבית. ואז העירייה החליטה לפתוח מתחם הופעות עם בית קפה ומגרש משחקים כדי שיגיעו מלא אנשים, ההומואים יראו שהם לא כמו כולם ויפסיקו להתנהג ככה.